הנה עוד אחד. סלם. אז אני אסריט אותך. כן, אתה לא צריך ללחוץ על כלום. זה מסריט כבר. כן. וידאו עובד? טוב. עובד, נכון? אז זה הסרטה עם הסברים. זהו. תסביר. אז זה הצייד. כן, בטח. הנה הטרף. הצייד בהסוואה, לא רואים אותו. הנה היא באה בריצה, והנה כלבת הצייד ששמעת ירייה היא באה. ארלי, איפה הדק? Good girl. Good girl, ארלי. היא לא יושבת, היא משתינה. רגע, דבור. דבור. הנה, צדים דבור. אבל אתה יודע שבגלל, אני חושב, אתה בצל. ארלי, קם. Good girl. You good girl, Harley? Harley. You watch Harley. Go get the duck. Go get it. Go get it. בחמש קם צייד ודרך את נשקו. תראה מה זה קריאה. תראה מה זה. כל זה אני. בחיים להם, כל זה אני. זה לא היה פה בכלל. זה 6-7 כדורים. אתה רואה? אתה יורה מהר זה יותר טוב. כן, בטח, בגלל שאתה על המטרה ואוויר בפנים וטיק טיק טיק טיק. בוא, אתה רוצה לראות שיש ברווזים. צילמת את הברווזים? לראות בברווזים? כן, למה לא? תראה, זה עץ יפה פה מאחורי לך. הכל פה יפה, מה זה? הכל פה... יש פה עמדת צייד, שם יש לי סולם לשבת על העץ. כן. ועוברים פה צבעים לשתות מים, אז אתה יורה עליהם. צבעים? לא רואים, כן. לא רואים, עוברים חזירים, אבל צבעים. תראה, הנה, אתה רואה שיש קצת מים, תראה כמה שקע הטרקטור. כן, בטח. כי המים לא מחלחלים למטה. הם עומדים פה וזה נהיה מין... אתה עובר עם הטרקטור, אתה חופר אותו. ולפעמים לא, זה בלי, הוא עומד, הוא כבר שוקע, אתה יודע. אתה לא יכול לנסוע, הוא מחליק, כן. זה עוד עובד, לכבות? כן.